קיבלתם כבר את כרטיס הרופא החדש? תתחדשו! זה הזמן ללמוד איך להשתמש בו. להזכירכם, כרטיס הרופא הוא כרטיס אקסקלוסיבי, המעניק לחברי וחברות הרי מגוון הנחות במגוון רשתות. היכנסו לאזור הכרטיס שלי באתר הרי. כאן תוכלו לצפות ביתרת הארנק, שמעניק 15% הנחה למגוון רשתות אופנה, לייפסטייל, ספורט ואחרות. או ארנק שמעניק 7% הנחה באותן רשתות, כמו גם ברשתות מזון נבחרות. תחת לשונית טעינת כרטיס, תוכלו לבחור איזה ארנק ברצונכם להתאים. 15% רשתות ומסעדות, או 7% רשתות מזון ומסחר. בנוסף, ממתינה לכם הטבת זהב חודשית. על כל 1,000 השקלים הראשונים שתטענו, תקבלו הנחה של 20%. קחו את הארנק הרצוי והזינו את הסכום שתרצו לטעון. המערכת תציג לכם את הסכום לתשלום בפועל, וניכוי אחוז ההנחה המתאים כמובן. כעת, מילאו את הפרטים המבוקשים, ולחצו על טעינת כרטיס. יתרת הסכום הטעון בכל אחד מהארנקים תופיע מיד, ותופיע תמיד בחלק השמאלי העליון של המסך. בלשונית היסטוריה טעינות, תוכלו לעקוב אחרי הטעינות הקודמות בכרטיס. ובלשונית ביצוע עסקאות, לצפות בעסקאות שביצעתם עם כרטיס הרופא, ממש כמו פירוט האשראי. אגב, בכל רגע תוכלו לחסום את הכרטיס לשימוש אם וכאשר יהיה לכם צורך בכך. איך משלמים עם הכרטיס? באמצעות הכרטיס עצמו או על ידי מסירת מספרו למוכר. כל כך פשוט. קנייה נעימה.